קודם כל, אחרי שש שנים, פאקינג שש שנים, הגענו למצב שיש 27 שירים, התחלנו מלעבוד בדפנה, רחוב דפנה, עברנו לרחוב הרצל 16, אם אני זוכר נכון, קומת גג, דירה מקסימה של אורפז, עברנו לתקופה שאורפז חתך לפה והיה פה באולפן עם עוד שותף, ועכשיו אורפז מחזיק פה ממלכה שלמה. אלון שהצטרף אחרי תחילת העבודה, אחרי שנה עבודה שעשינו, חמש שנים אלון בפרויקט הזה, ומה שאלון תרם לפרויקט הזה, זה הוא שדרג את, את האלבום הכפול, אנחנו עושים אלבום, התוצר הוא אלבום כפול, פאקינג אלבום כפול של 27 שירים, שאלון תרם את הגאונות, אלוני גאוני תרם את הגאונות שלו. אורפז, עם כל הכעסים שלו, תמיד צדק. תמיד צדק בכל ויכוח, על כל מילה, על כל פסיק, על כל מילימטר. בסופו של דבר הוא הוכיח שהצדק שלו. אני חושב שאני עשיתי שלום בית בין שניכם כמה פעמים. אני מקווה שזה יחזיק מעמד לעוד פרויקטים. פעם ראשונה בשבילי, אני צייר. אני בדרך כלל הייתי סגור בסטודיו, עובד לבד. לא רואה אנשים מסביב, לא עובד עם עוד אנשים. זה הפרויקט הראשוני, הראשון בחיים שלי שאני עובד עם עוד אנשים, ויש לי יחסי עבודה ויחסי חברות, וזכיתי בשניכם לכל אורך הדרך, והנה הגענו לסוף, והגענו לקראת המאסטרינג של 27 פאקינג שירים באלבום כפול, שהוא יהיה מעוצב למופת, ולא יהיו לו רווחים, אבל זה תהיה יצירת אמנות שנעשתה בארץ בשנת, יצא בשנת 2012, שזה עוד חודשיים, וזה מרק, זה סימן מרקר על נקודת זמן בתרבות הישראלית, ועל זה אני לא מוותר. ואני מרים כוסית וויסקי כרגע איתך, אלוני, ועם אורפז השקה של סיגריה נחמדה, ושהפרויקט הזה יוביל את כולנו קדימה. זאת אומרת שגם אליך אורפז אנשים יפנו בבקשות שתעשה להם מיקס, סאונד, מה שאתה אמון עליו, ושלך אלון, שאנשים ישמעו את החומרים ויגידו אנחנו רוצים שאלון ילחין אותנו, ושאלון ינגן אצלנו, ושאלון ישיר אצלנו, ושאליי אנשים יפנו ויגידו אנחנו רוצים שיר שאורי רז כותב לנו על נושא כלשהו, ואני אכתוב על נושא כלשהו, וזה יהיה פיצוץ. אמן. אמן. היי, שנה טובה, חתימה טובה, כל זה. הרש. אחלה. טוב. מחמם את הלב. גרנץ. משקה. גרנץ. ופאקינג, היום סיימנו את הקלטת השיר האחרון, לאורפז נשארו 4 שעות מיקס, ופאקינג, סיימנו את השש שנים המיוזעות האלה שטולטלנו בהם לכל הכיוונים, מכל אספקט אפשרי, כי אלון איבד את אמא שלו, ואלון הביא לחיים שני ילדים, ואורפז הביא לחיים את אלה שאנחנו כתבנו עליה בדיסק. גם על אמא של אלון, אגב, אורפז, נכתב שיר, רק אלון לא רצה לגעת בו כי זה היה חזק מדי, אבל נכתב שיר. הקדשתי לך את השיר, לאמא שלך את השיר הזה. ואני איבדתי את סבא שלי, וחבל שאמא של אלון ושל סבא שלי לא יכולים להיות עדים לתוצר שיהיה, אבל אני חושב שהם שמרו עלינו מלמעלה ושלחו לנו אנרגיות חיוביות, וגם עם ההתחדשות שלך, עם הילדים שלך, אלוני, שממשיכים אותה גם כן באיזשהו מובן. בהחלט. אז רק לי נשאר להביא עוד ילד לעולם, וסגרנו את כל המעגלים. העניין הוא שאני יוצא עם בחורה בת 47, שזה כבר גיל... היום הכל אפשרי. 47 יהיו ברלס. מה שנאמר. לחיים. עוד 40 פלוס אימפריה, תגיד. תראה מזה, כי אני רוצה להיות צלולות בערב. אז פאקינג חתמנו פרויקט ש...
איזה פרויקט, פרויקט אחד, איזה פרויקט מחזיק שש שנים? איפה? איפה נשמע כדבר הזה? ועשינו את זה לאט לאט, והיינו, התחלנו מדקורציה. דקורציה. היצר רוקד. טמטם לשותפה של אורפז את האוזניים. שרית, נכון? כן. והגענו הגענו לתוצר שאני עדיין לא מספיק להבין את רמת העומקים שלו, ויותר מזה אני יכול להגיד שלאורך כל השנים אני כל הזמן עשיתי מיקסים בין שירים, לא מיקסים של שירים, מיקסים בבנייה של אלבומים, מה ילך עם מה, איזה שיר יבוא אחרי איזה שיר, ואני שלוש שנים טוחן את הראש שלי באיזה שיר יבוא אחרי איזה שיר, עד שהגעתי לדעתי למבנה המושלם של הסדר של השירים. ואורפז אמר לי לאחרונה וכתב לי ב-SMS, ואני מדבר בשמו, הוא כתב לי: אורי, עדיץ זורם נפלא. ואורפז אומר דבר כזה, זה אומר הרבה, זה אומר הכל. ואם כל הפעם אחת אורפז בא ואומר לי, שמעתי את הדיסק לאנשים, לא סבלו את זה. שבוע אחרי זה הוא בא ואומר לי, שמעתי את זה למישהו, היה מטורף על כל השירים. שבוע אחרי זה אומר לי, פניתי למישהו, שמעתי לו את הדיסק, לא סבל את זה. שבועיים אחרי זה, היו חולים על זה. אז אני אומר כאילו, מצידי, שכל בן אדם בישראל יאהב שיר אחד מה-27 שירים האלה, וזה מספק אותי. די, מספק אותי. יאללה, חיים. תגיד מילה, אורפז, אתה גם מצלם, אתה יכול להגיד מילה. תגיד מילה. היום מצלמת 5 פיקסלים שלנו, עזוב. לא, הוא לא מוכן להתאפס בכלכלתו, הוא לא מוכן להתאפס במצב. הוא תמיד היה ככה. שהוא יגיד מילה, והיא לא תהיה נכונה בסוף, והוא לא ישבור את האמת של עצמו. אתה יכול לחטוף אחרי זה, אחי. לא, הוא לא ישבור את האמת של עצמו, הוא פשוט לא ידבר. זה הקטע אצל אורפז. לא ישבור את האמת של עצמו. אף אחד לא יודע מה הוא מחזיק מאחורי המצלמה. זהו? כן, יאללה. לחיים, וסיימנו פרויקט. ואותך אורפז אני יודע, אני עוד אראה כאילו בהמשך. ואיתך אלון, אם ירצה השם, כמו שאמרת, אם ירצה השם, בעזרת השם, אנחנו נעבוד עוד על חומרים שזה מילים שלי, אבל שאני לא מפיק את כל הפרויקט פיננסי. בעזרת השם. בעזרת השם. מה שנקרא, נעלה ונצליח.